אחרי שלמדנו על מהם פעימות, נלמד היום על סוגי קצבים שונים. לשם דוגמה, נשתמש בפטיש הזה. הפעלתי מטרונום שמנגן במהירות של 100 פעימות לדקה. אליו הצטרף הפטיש במקצב שנקרא שלם. שלם הוא מקצב אשר הצליל שלו נמשך למשך 4 פעימות. עכשיו נאזין למקצב הנקרא חצי אשר הצליל שלו נמשך למשך 2 פעימות. המקצב הבא נקרא רבע, הוא מנגן בדיוק עם הפעימות. שימו לב. המקצב האחרון שנכיר היום הוא טיפה יותר מהיר, הוא נקרא שמיניות, על כל פעימה מנגנים פעמיים, טאטה, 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 טאטה. אז עכשיו אחרי מה שלמדתם, הגיע הזמן שלכם לתרגל זאת בעצמכם, פתחו פרויקט חדש בסאונדטראפ, באורך של 8 תיבות. שימו לב שהמהירות היא על 100 BPM. לאחר מכן, הקליטו את עצמכם מנגנים, על הכינור שלמים, על הסינתסייזר חצאים, על החצוצרות רבע ועל הפסנתר שמיניות, זה אמור להישמע ככה. שימו לב שמותר לכם להשתמש באיזה תווים שאתם רוצים, העיקר שתנגנו בקצב שאמרתי מראש. אז להסתכל שוב על הסרטון עם הפטיש כדי להבין בדיוק באיזה מקצב לנגן כל כלי. לאחר מכן מותר לכם להיות יצירתיים, להוסיף גיטרה וטופים ולעשות איתם מה שאתם רוצים כדי ליצור את המוזיקה הכי יפה שאפשר. הנה דוגמה למה שאני הכנתי.